כולנו, כולנו עושים את זה. דיבור עצמי שלילי. היי, אני ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, ואם את רואה את הלייב הזה פעם ראשונה, ברוכים הבאים ללייב השבועי, ציפי לייב, ולוג, זאת אומרת, בווידאו פעם בשבוע, כמה דקות לתת לכם מזון למחשבה על... החיי חופש מהאוכל, זאת אומרת לצאת מהאובססיביות סביב האוכל ובמיוחד סוכרים מתוקים ובצקים ומזון היפר מעובד. אחד מהדברים שמשמינים זה דיבור עצמי שלילי, וכולנו עושים את זה. הרי סת' גודן שהוא סופר מאוד מפורסם, שכתב הרבה ספרים גם על שיווק ועל יזמות ועסקים אומר שמשהו לא בסדר למי שאין לו את סינדרום המזייף, אימפרוסטר סינדרום, אני לא יודעת איך אומרים את זה בעברית, שכאילו מרגישים שאני, אין לי את היכול, אני לא באמת כזאת כאילו מסוגלת, ואולי אני לא כזאת טובה, ואולי אני אפילו קצת כאילו מזייפת את מי שאני מציגה שאני. וכולנו לפעמים יורדים על עצמי כן? וזה טבעי. השאלה לא אם מדברים לעצמנו בצורה שלילית או לא, אלא יותר הבעיה זה העוצמה, ואיך אנחנו מתייחסים לאותו דיבור שלילי. זאת אומרת, האם אנחנו משתכנעים מהדיבור השלילי הזה, או האם אנחנו מזהים אותו בתור משהו, שזה תופעה טבעית שבאה וחולפת, וזה לא קובע עובדות, זה שאני מרגישה שאני לא בסדר, לא קובע עובדה שאכן זאת, זה מה שקורה, זה נכון. ולכן, צופים יקרים וצופות יקרות, ואני רואה את עפרית כאן, איזה כיף, שלום לך. אז בבקשה, מי שצופה, תנו לייקים אם אתם מזדהים עם מה שאני אומרת. אבל אני אומרת כך, קורה לפעמים שאנחנו יורדים על עצמנו. אני לפעמים מתבאסת על עצמי, וגם באוכל, גם היום שאני קרוב ל-25 שנה, שרוב הימים האלה סוכר וקמח לא היו חלק מהחיים שלי, ממקום של בחירה ומקום של עוצמה והעצמה, עדיין יש ימים שאני לא מבסוטה מעצמי מאיך שאני אכלתי. אולי אכלתי בצורה חפוזה, אולי בעמידה, אולי מהסיר, אולי אכלתי יותר מדי, ולא הרגשתי טוב עם זה, אולי היה זמן הארוחה שלי, אבל הייתי במצב רגשי כזה שהייתי צריכה לקחת את הפאוזה הזאת ולהירגע, ואכלתי מתוך רגש, הרי זה דברים שקורים לכולנו. אני לא באמת לא מאמינה שיש הרבה אנשים בעולם הזה שהם פרפקט פרפקט 100% בכל ביס שנכנס לפה שלהם, כאילו 24/7 כל יום כל הימים. וקורה לפעמים שאני מתבייסת על עצמי. אני אומרת, ציפי, לא היית צריכה לאכול ככה. לפעמים, זה גם נכון, המשפט הזה מוצדק, אבל השאלת, השאלה הגדולה, שהאם התכונה הזאת של לרדת על עצמי יוביל את החיים שלי, והוא במיוחד יכול להביא לסינדרום שאני קוראת לו סינדרום אם כבר אז כבר זאת אומרת שאם עשיתי משהו לא בסדר אז זה אומר שלא הצלחתי מה שאומר שאני כישלון מה שאומר שממילא שום דבר לא שווה ואז מה זה משנה אני אוכל מה שבא לי כמה שבא לי או יותר ממה שבא לי ויאללה כאילו לעזאזל מה זה משנה זה איפה שאנחנו שהדיב... יכולות לתת לדיבור השלילי להפוך להיות משהו שהוא ממש רעל. רע ולכן, אחד מהדברים שאני עובדת מאוד מאוד קשה, גם עם עצמי, אבל גם עם הלקוחות שלי, זה לצאת מהעניין הזה שהדיבור עצמי השלילי הוא יהיה מוטיב מוביל בחיים שלנו. אנחנו צריכות ללמוד להיות רכות עם עצמנו. וגם כשאני מדברת איתם עצמי בצורה שלילית, לזכור אחר כך להיות רכה עם עצמי. ולזכור שזה שאני לא מרגישה טוב עם עצמי, זה לא קובע עובדות. זאת אומרת, זה לא חי... וזה לא חייב לקבוע גם את, ה... את מה שאני עושה, את המעשים שלי. האם ה... זה מה שמוביל את המעשים שלי? או האם אני יודעת לעשות לזה ברקס ולהגיד, זה חלק מאופי בני האדם, זה לפעמים לבקר את עצמם, לפעמים להרגיש לא טוב עם עצמם, זה משהו טבעי, אבל אני לא נותנת היום לדיבור השלילי העצמי להוביל אותי. אני לא נותנת לו לא לקבוע את המעשים שלי. וגם כשאני מרגישה הכי לא שווה, זה לא אומר שאני... אעשה דברים אפילו במכוון, כאילו להזיק לעצמי. לפעמים אני לא שמה לב, לפעמים יש לי חשקים שמתגברים עליי, אבל לא הדיבור השלילי, לא מתוך המקום הזה שאני יורדת על עצמי ואז אני עושה, כאילו משחררת, כאילו משחררת רסן ועושה דברים שמזיקים לי. אני לא מוכנה להיות במקום הזה יותר, ואני רוצה לתת לכם את המוטיבציה ולהגיד לכם שכן, אנחנו לא תמיד יכולות, זאת אומרת, אנחנו לא יכולות תמיד לבחור את המחשבות שלנו, אבל אני כן מאמינה שאנחנו יכולות לבחור את המעשים שבאים בעקבות אותן מחשבות. ואני אפילו אקח את זה אמ�, שלב אחד יותר קדימה. ואני אגיד לכם שככל שנעשה מעצים של אהבה עצמית, זה מה שיוריד את הווליום ואת הדחיפות ואת השכיחות של הדיבור העצמי השלילי הזה. ככל שאני עושה יותר ויותר אקטים של אהבה עצמית, ואני רוצה להזכיר לכם, חברות וחברים יקרים, לא תמיד מעשה של אהבה עצמית זה בהכרח משהו שבא לי עליו, אפילו להפך. הרבה פעמים אהבה עצמית זה עושה, אומר שאני עושה את הדברים שלא בא לי עליהם, אבל אני יודעת שהם נכונים בשבילי, ואני עושה את זה בכל זאת. זאת אהבה עצמית, ובמיוחד באוכל זה קורה הרבה. אם אנחנו מתרגלות הרבה פעולות של אהבה עצמית באכילה שלנו, להכין לעצמי את האוכל מראש, לשים את עצמי במקום הראשון בהקשר לאוכל שלי, שאני קודם כל דואגת לעצמי. באוכל שלי. אחרי זה אני דואגת למשפחה שלי, לבעלי, לעבודה שלי, לכולם, להורים שלי, לכל מי שצריך אותי. אני שם בשבילם אחרי שאני דאגתי לעצמי. במיוחד באוכל. ואז כשאני שם, אני שם במיטבי. והאקט וה הזה, ולפעמים לא בא לי. ולפעמים אני לא מרגישה טוב עם עצמי, ואז עוד יותר לא בא לי. וככל שאנחנו מתרגלות את המעשים של אהבה עצמית, ככה הדיבור עצמי השלילי הולך ויורד. וגם אם הוא בא, זה משהו שאני יכולות להסתכל עליו, ולא חייבים להתייחס אליו. אז אם אתם רוצים להוציא משהו משמין מהחיים שלכם, תוצאו מהדיבור עצמי השלילי במובן הזה של לא לתת לזה להיות מוטיב מוביל בחיים שלכם. עוד לא פגשתי את האישה או הגבר שרזה ממבוטה לראש. אז בבקשה, היו רק ימים עצמכם. אם קורה שמופיע דיבור עצמי שלילי, תכירו בזה כתופעה שלילית. של מחשבות של בני אדם, זה לא קובע עובדות וזה בטח לא חייב לקבוע את המעשים שלנו. אז אם אהבתם את הווידאו הזה, אם ראיתם את ההקלטה בערוץ היוטיוב שלי, בבקשה הירשמו לערוץ הזה, אתם מוזמנים להעביר את הלייב הזה הלאה, תזכרו שזה משהו קבוע עכשיו, הלייב השבועי שלי עבר קבוע לימי שלישי בשעה שלוש וחצי, בזמן ישראל וזה כמובן נשאר על העמוד שלי וגם הופיע בערוץ היוטיוב שלי ציפי לבנה משקל בריא וראש חופשי ועכשיו לפינת העדכונים שלנו חברות וחברים יקרים קורים המון דברים אה, אצלי וזה ממש מרגש קודם כל אה, סדנאות חדשות נפתחות לנשים הסדנה מחזור חדש של הסדנה המדהימה משקל בריא וראש חופשי נפתח ביום שלישי ב-16 לנובמבר עוד שבועיים בדיוק מהיום משעה עד תשע בערב שמונה מפגשים אומרים ביי ביי לסוכר באמת זה אה, תהליך מדהים שרואים אותו שוב ושוב וקורה בקבוצות שאני מובילה אותן תוכנית לגמילה מסוכר ואכילה ממכרת כדי לעשות שינוי עמוק ואמיתי לכל החיים. ואם יש גברים כאן שרואים את הסרטון הזה, גם לכם יש פתרון. סדנה לגברים, המחזור חדש, ייפתח ביום שני ב-15 לנובמבר, משעה חמש וחצי עד שבע וחצי, מוזמנים כאן להשאיר הודעה אם אתם רוצים עוד פרטים. חוץ מזה, Um, יש גם, השקנו קורס דיגיטלי, כן? אם יש כאלה מכם שדווקא אוהבים uh, במקום, uh, זה, זה קורס שאני לא שם אישית, זה הקלטה שלי, של השיעורים שלי, כמובן גם uh, זה, זה um, במחיר גם יותר uh, יותר נמוך מאשר הסדנה, אני לא שם איתכם, אבל זה באמת השיעורים, זה אותם שיעורים ויש גם קבוצת פייסבוק שאפשר שמה לקבל מענה ואתם גם על זה, אם זה מעניין אתכם לרכוש את הקורס הדיגיטלי חדש חדש ישר מהתנור אז מוזמנים גם כאן להשאיר תגובה ואנחנו נחזור אליכם בהקדם. חוץ מזה יש עוד דברים מרגשים בקנה אבל אני אשאיר אתכם קצת במתח, ואני רוצה להגיד לכם שאנחנו הולכים, שלום רונית, איזה כיף לראות אותך, אז, ואם אתם רוצים לדעת איך ציפי חוגגת יום הולדת לבעלה, אז אני מציעה לכם להמשיך לעקוב אחריי בפייסבוק, כי בימים הקרובים יהיו כמה סרטונים ופוסטים ממש מעניינים. אז שיהיה לכם המשך יום נפלא, המשך שבוע נפלא, אנחנו נתראה כאן בציפי לייב השבועי, יום שלישי הבא בשלוש וחצי. ביי ביי.